יש לו רק לא מעט ירושלמי שבלי להתבלבל אוהדים את ביתה בכדורגל ואת הפועל ירושלים בכדורסל. למה שלביתה ירושלים יהיו סנטימנטים לאחות מתל אביב? באמת היום בבלומפילד סנטימנטים לא היו, שערים דווקא כן, אילן לזרוביץ' ראה אותם. ביתר ירושלים רוצה לשחזר את ההצלחה מפתיחת העונה, והרבה תלוי במספר 9, הקשר סטפן שלוי. בשלושת המחזורים האחרונים הוא לא היה במיטבו, והקבוצה השיגה רק 4 נקודות ליגה. מי שמשלם את המחיר הוא הונגרי אחר, לסלו צה, ששוחרר השבוע מן הקבוצה, ובמקומו הובא, ניחשתם נכון, עוד הונגרי, מספר 9, סטפן פישונט, קשר בן 25 עם 20 הופעות בינלאומיות בנבחרת הונגריה. מן הקבוצה חסר היום יוסי אבוקסיס המוצאב. ביתר תל אביב השיגה בשבוע שעבר נקודת ליגה ראשונה לאחר 6 הפסדים רצופים. הרבה בזכות יכולת מצוינת של השוער סגי שטראוס, שמנה כמה שערים בטוחים ואף נפגע פעמיים. מול ביתר ירושלים, לא בטוח שרק היכולת הזאת של שטראוס תספיק לביתר תל אביב. הדור של שווייג. ריין רולן שווייג, שריקי. שווייג פותח קדימה, גם אייזנברג קדימה. הדור הולך לבוא של אייזנברג. איזו טעות! אייזנברג, וקורנפיין קולט. אייזנברג היה מספיק זריז לנצל את הטעות הזאת של קחילה, אבל קורנפיין היה במקום. סלם, פישונט. עזור לך רזי, שלוי לידו, מחליף מצוין את שלוי, הזדמנות ונציאה מסוימת של סגי שטראוס. יופי של נציאה, אבל זה עדיין לא הסתיים. יש פה כדור חופשי לביתר ירושלים. סלם מדלג, פישונט, לאם סלם, יופי של תרגיל של ביתר ירושלים, שטראוס עודף יפה פעם אחת, ושטראוס קולט פעם שנייה. יופי של הצלה כפולה של סגי שטראוס. הנה תרגיל יפה של ביתר ירושלים, כולם חשבו שפישונט איבעת, כדור פנימה לעומק, לרחבה לאם סלם, אם סלם מגביע, עדיפה אחת של שטראוס, ואת הנגיחה השנייה של חרזי הוא כבר קולט בביטחה. מוליק לוי ליד רוצה את הכדור, חנה בוחר בסיבוב, כדור לאיתן מזרחי, מזרחי יכול לבעוט, ועדיפה מצוינת של שטראוס. יופי של בעיטה של מזרחי, יופי של עדיפה של שטראוס. שלוי, הרזי מבקש קדימה את הכדור, שלוי מעדיף ללכת לבד, מכניס את הכדור ליוחנה, אמצלם, לחרזי, אבל חרזי לא מצליח להוריד את הכדור מהחזה מספיק טוב, כדור למזרחי, שוב עדיפה של שטראוס. איזה דוקרה בין מזרחי לשטראוס, ושוב ושוב שטראוס יוצא כשידו על העליונה. בנאדו, לאמסלם, אמסלם מול שריקי, הרזי מבקש את הכדור במרכז, עדיין אמסלם, שילוב בצוין, אמסלם ושאר! 1-0 לביתר ירושלים בדקה ה-36! דוד אמסלם! הנה הדאבל פס המצוין בין חרזי לאמסלם, אמסלם מהאוויר! גם שוער מצוין כמו סגי שטראוס לא יכול לעצור טיל כזה של יעף. דאבל פאס תמיד חותך הגנות, אבל אחד כזה על אחת כמה וכמה. דוד אמסלם שערו של יעונה. אתם רואים את התמונות האלה, את זריקות החפצים בין אוהדי ביתר ירושלים ומכבי תל אביב, וזה מראה כמו תמיד שיש לנו עוד הרבה הרבה מה ללמוד מהקהל של אירופה. פנה. תרגיל דורון אמר, צמוד צמוד אליו, עדיין אוחנה מזרחי מבקש את הכדור, גם שלוי, כדור הולך לחרזי, עדיין חרזי, ויש כאן כדור עונשין מ-11 מטרים, אריק חיימוביץ' מורה על הנקודה הלבנה, חרזי נתקל שם בפאוק, שריקה בהחלט נכונה של אריק חיימוביץ', שלוי רץ, בועט, נימה, 2-0 לביתר ירושלים בדקה 48, שלו מול שטראוס, שטראוס מזלק ימינה, הכדור הולך שמאלה. פעמיים שלו לא הצליח מול שטראוס במהלך המשחק. הפעם באחד על אחד מהנקודה הלבנה הוא עושה זאת. 2-0 לביתר ירושלים. שער שישי העונה לסטפן שלוי. חנה לא בנבדל. הרזי ושלו מחפשים לתפוס עמדה שם. כדור הולך לעברו של פישונט. משאיר אותו לאיתן מזרחי. והכדור בחוץ. איזה יופי של התקפה של ביתר ירושלים. איתן מזרחי, מוליק לוי פנוי, אוחנה וחרזי קדימה, גם שלוי, הרבה הרבה תנועה של שלוי כאן במגרש, השער הזה אולי יחזיר לו הרבה מהביטחון שהוא איבד. מזרחי,
לשלוי, אוחנה מבקש את הכדור, כדור הולך לעברו של חרזי, חרזי יוצא יפה בחזה, עדיין רונן חרזי לאוחנה 3-0. בדקה 62, אלי אוחנה. יופי של מהלך של ביתר ירושלים. הכדור של חרזי, הוא יכול היה אולי לבעוט, אבל הוא ראה את אוחנה פנוי, ואוחנה תוחת רגל. זה התחיל בסטפן שלוי. כמה ביטחון הוא קיבל מהשער הזה, הקפאה מצוינת לחרזי. חרזי בחזה מנער מעלה בתורן אמר, רואה בזווית העין את אלי אוחנה, שתוחת רגל וכובש את שערו השישי העונה, 3-0 לביתר ירושלים. של פישונט שוב, טיפס את שלוי. הוא בסופו של דבר מגיע לשלוי, פישונט משאיר לכדור לעבור טוב לשמוליק לוי. עדיין שמוליק לוי עובר יפה את שוויג. הכדור בעמוד, ואוחנה הפנימה, 4-0. שער שני לאלי אוחנה במשחק, בדקה 76. שמוליק לוי מקביע, רונן חרזי לוקח ראשון לעמוד. טורס מזלק יפה, ולאלי אוחנה אין הרבה בעיות. משלושה מטרים מול שער חשוף, 4-0. ההגנה של ביתר תל אביב פשוט מפוררת, הפעם גם שטראוס לא יכול היה לעזור, אולי הקורה קצת עזרה לו, אבל על הריבאונד אלי אוחנה עם שער שביעי, והוא הופך להיות מלך השערים של ביתר ירושלים. אנחנו לא מחויבים כל משחק להפקיע בדקות הפתיחה. גם אם לא הפקענו, שיחקנו טוב מאוד, הגענו להזדמנויות, ומלבד ארבעת השערים הגענו לעוד הזדמנויות, ביתר תל אביב כמעט לא הגיעו להזדמנויות, והמשחק שלנו היה טוב מאוד. שבוע שעבר שאלתי אותך מה היה בבקבוק של ג'יבקוב, והיום אני אשאל אותך מה היה בשיחקה בלי שלושה שחקנים. צריך להזכיר כמובן שגם הפועל חיפה שיחקה היום בלי אלון חלפון ורם בן שמעון, שהם ברגים חשובים במערכת שלה. מכבי חיפה שהייתה שנייה יורדת עד למקום הרביעי, מכבי פתח תקווה, למרות ההפסד היום, עדיין סוגרת את...